לפני כמה ימים קיבלתי טלפון שזה היה הטלפון אולי בין המרגשים שקיבלתי אי פעם. אמרתי לעצמי ששיחה כזאתי לא זוכר מתי שמעתי. מתקשרת אליי איזה מישהי שאוהבת את התורה, אוהבת את הזיכוי הרבים שלנו, היא ביקשה להישאר גם בעילום שם, היא לא רוצה שידעו. היא אומרת לי, הרב, אתה יודע, אבא נפטר, אבא כבר לא פה, אמא כבר נפטרה מזמן. ואני ואחותי התחלנו לריב על הירושה, להתווכח. אמרתי לה, לא, אמרתי לעצמי גם, רק לא הם, בבקשה, רק לא אתם. די, אני לא יכול לשמוע ריבים על ירושה, אני לא יכול לשמוע את הדברים האלה כבר. לא, רק תגידו לי, לא, לא, לא הרב, לא, לא, תגידו לי שזה לא, רק שאני לא, רק לא אתם, לא יכול להיות. אמרתי, לא הרב, אתה לא מבין, אמרתי לה, מה קרה? אמרת לי, אני ואחותי התחלנו ככה להתווכח על הבית, על מי קח את הבית, אמרתי לה, תעשי לי טובה, רוצה שאני אבוא, אני אבוא, נשב, לדבר. אמרת לי, הרב, לא, אתה לא מבין. אמרתי לה, מה קרה? אמרת לי, לא, אני, אתה יודע, אני גרושה, אתה יודע, יש לי שני ילדים, אחותי, אין לה ילדים עדיין, היא אשת אברך, ואני רבה איתה, מי לוקחת את הבית של אבא? אני אומרת לה, את לוקחת את הבית, אין לך ילדים, את צריכה עוד איזה, שיהיה לך. ומה? לי אין ילדים, אבל לך יש ילדים, איפה תלכי, למה שכי לשים כסף על שכירות, כבר לא צריך, תקחי את הבית את, תעשי לי טובה, בבקשה, וויכוח, הם יתקשרו אליי, שאני, במרכאות, יפסוק, מי ייקח כמות אלה? תקשיבי לי, תדעי לך, שבזכות אנשים כמוכם, יש לקדוש ברוך הוא חשק שהשמש עולה עוד בבוקר. בזכות אנשים כמוכם שעושים לפני משורת הדין ועושים לקדוש ברוך הוא נחת רוח, ראוי שכל החטופים יחזרו רק בגלל אנשים כמוכם שעושים כזה נחת רוח לשם יתברך. אומר המדרש שהיו שני אחים, אחד רווק, אחד נשוי עם ילדים, הם היו שניהם עובדי אדמה עיקרים. אחד אומר, בלילה הולך לישון, הוא חושב על אח שלו. איי, הרווק אומר, מאיפה לאח שלי יהיה כסף? אין לו כסף. מאיפה זה? יש לו ילדים. הלך, לקח את הבעלה של החציר, שם בערימה שלו. אחיו השני עם הילדים, הנשוי, אומר, אח שלי מסכן, עוד לא התחתן, שיתחתן יהיה לו. קם בלילה, לקח את החציר, שם בערימה של אח שלו הרווק. ככה כל לילה כמעט, זה מעביר לזה, אמר לזה. עד שיום אחד לילה אחד הם נפגשו. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני חשבתי עליך. אמר לו, לא, אני חשבתי עליך. אני רוצה שלך יהיה. אמר לו, לא, אני רוצה שלך יהיה. לך מגיע יותר. אמר לו, לא, אתה נשוי. אמר לו, לא, אתה תהיה נשוי, אתה זה. אומר המדרש, באותו מקום נבנה בית המקדש. אתה יודע למה? כי אתה לא חושב על עצמך. אתה יודע מה זה להיות עבד השם האמיתי? מה זה חסיד של הקדוש ברוך הוא? אני לא חשוב. אתה יודע מי חשוב? זה שעומד מולי. זה שעומד מולי יותר חשוב. כל היהדות זה לעשות לפני משורת הדין. כי בדין אתה יכול ללכת. בדין אין בעיה, לפי ההלכה. אבל לפני ההלכה יש מוסריות. לפני ההלכה יש לב. זה היהדות.